תערו. שלום, מה שלומכם? אני כיף, ברוכים בין לערוץ שלי. אנחנו בעין ורד במסלול עומרינג. היום מרוץ עומר לונדון. מגיע כפיים לאסי על העמדה של המסלול. באמת, באמת, באמת תודה, אסי. אני יודע כמה עבדת קשה וארגנת וכמה חשוב לך היום הזה. ואני חושב שהפורום המכובד קיבל את האירוע, לחלוטין. אז אני מזכיר, אנחנו היום במרוץ מספר 6, אבל גם אנחנו במרוץ השנתי שלנו לזכרו של חברנו עומר לונדון. אני אישית לא זכיתי להכיר אותו, אבל אני במשך השנים פה מרגיש שאני מכיר אותו מצוין. המשפחה גם כמובן תצטרף אלינו. יש לנו יום עמוס וכיפי, וגם כמות נהגים לתפארת. אז כמה דברים לסדר הלוגיסטי. אחד, יש לנו 3 מקצים בניטרו, 2 מקצים בחשמל ומקצה טראגי. שבניטרו יש לנו 20 נהגים, בחשמל יש לנו 15 נהגים ובטראגי 10 נהגים. הקצב פה, לא יודע מי זוכר, זה קצב אחר משנה שעברה. יש לוז למטה, אנחנו באיחור של 10 דקות מההתחלה שתכננו, אבל אני מקווה שנצמצם. טוב, אנחנו עכשיו מקצה חשמל שני, מקצה דירוג שני. אני הייתי במקצה הדירוג הראשון, הלך לי לא רע, הבאגי אסוסייטד שלי תמר תפקדה יפה, אנשים פה מסביב, חלק צופים, חלק מתארגנים, צביק פה עוזר לי במרשול כדי שאני אוכל גם לצלם וגם להכין את הרכב פה לקראת המקצה הבא שלי. אתה גם עולה עכשיו, לא? לטאגי? עולים ביחד, יאללה, איזה כיף, איזה כיף. אז אתם מוכנים חבר'ה? יאללה, יאללה, בוא ניתן בראש. זה האווירה בפית. יש לנו את מרקי אושו פה גם כן מצלם. גולי פה והדוקטור. מקצה הבא. קרסי מתכונן. רגי, מקצה הבא. פתחו לנו פה פריסה של סנדוויצ'ים, כמקובל בעומר לונדון. מה שלומכם? עוד מעט תהיה גם ארוחת צהריים. איזה יופי, מרוץ עומר לונדון. נצלם עוד קצת בהמשך. נועם שזה אורל, אבא נועם, יש לנו את לירון, בבא מקסים, צופים על הילדים שלהם. תודה, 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 תעזור לו. לירון, רובי ובורי, אופק, תניר, והרי שכבר לא ילד בסוף. נעשה פה הקפה עם בוגיל.
איך הולך? כולם סדר? כולם נוסעים? כולם תקינים? זה מה שחשוב. טוב, מקצה מדידות חשמל שני יצא לדרך. דירוג, ננסה לצלם לכם גם במרוצים, נראה כמה אני אצליח. יום קצת אינטנסיבי, גם באגי לעשייה, גם באגי לעשייה, גם למרשל, גם לתקן. מזל שיתאמר לו פה. קצת עדכונים, אנחנו אחרי 3 מקצי דירוג של החשמל, עכשיו עדיין אנחנו במקצי דירוג של המיטרו. בינתיים לא הולך לי פנטסטי, הצמיגים שהדבקתי בבוקר מתפרקים לי תוך כדי המקצים, מקצי שני לא סיימתי, מקצי שלישי סיימתי עם גלגל מתפרפר, אבל סיימתי בזמנים שלישי. אז אני במצב סביר בינתיים. קצת ממה שקורה פה על המסלול, קצת רעש של אבני ניטרו, וכרגיל אני לא יותר מדי. בכל זאת, בתור מרשל, אסור לי לצלם, וכועסים עליי כשאני עושה את זה. מתנצל לכולם, אני מקווה שאני עושה את עבודתי נאמנה בתור מרשל וגם צלם, וגם אעביר לכם את הקונטנט של כל מה שקורה לנו בעולם הארצי במדינת ישראל הקטנה שלנו.
Dash for Cash 2023. חברים, מקצה דש פור קאש על כסף. 250 שקל קאש על הקופה, על הקו. נרוץ לאוף או להרכיב גלגלים ולהתחיל לנסוע. בוא נראה מי זה ראשון. אין מרשלים על המסלול. אין אף אחד שיכול לעזור לך. מי זה לראשון, מי זה לראשון, מי זה לראשון? אין מערכת מדידת זמנים, יש רק צחי שאומר מי מוביל. אני רואה את מאור עם הגלגלים כבר. הנה מאור עם הגלגל הראשון. יאללה ראשון, מהפית, מהפית, יצא, התחיל הזמן. סנדרוב יצא ראשון, ביטן שני, בריגה שלישי. כרגע מוביל סנדרוב. נכבה אותו אחד, סנדרוב כרגע ראשון, מוביל. סנדרוב מוביל ואבא באמוק. סנדרוב מוביל, אבא באמוק. 4 דקות 40 שניות לסיום, סנדרוב מוביל. כולם אני רואה שמתקרבים, עלו לו במפה, יש לי כבר כמה חמישה נהגים. סנדרוב מוביל בבטחה, 4 דקות 25 שניות לסיום. סנדרוב, אם הוא מתהפך, מי שיעקוף אותו, איזה שיוביל. עוד הפעם, המערכת מספרת מי עשה מהר, מי עשה לאט. לא מקצרים כמובן, אני מסתכל על כולם. סנדרוב מוביל. אנחנו בהחלט רואים שמקום מאורגן למופת. השנה השקענו גם בדשא מתחת לכל השולחנות עבודה, סידרנו מחדש את המסלול, שולחנות עבודה, עשינו חידוש, הבאנו שבר מהעגל במקום שבר מהעוף, השתדרגנו, אז זה בהחלט משהו שאנחנו רוצים ללכת איתו קדימה. עומר היה חייכן, היה לו המון המון כוחות, חלק גדול מהנהגים פה שמכירים את עומר, הסיעו איתו. בהצלחה, יצאנו לדרך. בר בימן חשמל, בר אחד. יפה יהודה. בזהירות שם, בזהירות על מובי, תודה. יפה יהודה, לאט ורגוע. כל הכבוד. יאללה תניק. יש קרב על המקום השני. לא להילחם, לא להילחם! תודה רבה, תודה רבה מאוד. נעשה על הפודיום במתח. מספיק מדי שש שניות. צביק יתאפר, די חלף, צביק רודף. צביק מסתולל וגיא פתח פעם יהודה בן יגיע יפה שומר על הראשון צביק וגיא שמודים מי חוצה את הקו ראשון
צריך כבר את הקו ראשון, די אחריו, חיים אחריהם, חיים את הצמוד שתדע, כולכם באותה הקפה, כל השלישייה הזאת, צמודים, נורא נהיגה, טובה, יפה מאוד. 40 שניות לסיום, מקום הראשון איתם היה לסיים את ההקפה, אחריו גיא אלמוג שיסיים את ההקפה, חיים ארי אחריו סימן יוצא לדרך and we're off. תשחררו אותם שם, תודה, בזהירות קל. תשחרר! ליאור, תודה. עוד אחד, תודה, בזהירות. בזהירות קל. סימן יצא לדרך, אנחנו נקבל פה את ההקפה הראשונה קצת מהשנייה ואני אגיד לכם שלום כי אני פה ממרשב. יאללה בהצלחה חברים! יופי, ולאכנס! ואת ורגוע! בהצלחה! בימן, חשמל, מקצה שני, מר מספר 2. יצא לדרך. 8 דקות, יאללה. תעזרו להם שם, נפל לך הטלפון בריקה בדרך, תרים אותו. יופי. חיים, איפה אתה מתאל? הלאה. תעזר למר! זאת ההקפה הראשונה של בימן חשמל. מקצה שני. בהצלחה, איימן, כבר מספר 2, חשמל יצא לדרך. חיים,
אנדרי, יש לך עוד אחד וחסר לי מרשל. למה מרשלים? פימן, חשמל, מרשלים. חסר לי שתיים, קדימה. פימן, חשמל. יהודה! חיקה, בא עם המי להתראות, בעזרת השם, אני אבוא, אני חייב לבוא עכשיו. במקצה טרגי, מספר 2 סרפן נותן בראש ויני פה נותן את הסיבוב ומאוד כל הכבוד ליואב קס הנהג עם סרפן RTR נותן שמאלה נותן ימינה, עובר את הישורת נותן גז כל הכבוד ליואב, הנה הנהגים פה למעלה נותנים איפה יואב? נציג את סרפן מטעם נטוסן יואב קס תשע עבר כל הכבוד, כל הכבוד, הנה היא פה, קצת יופי של עבודה. מקצה חם, כולם רצים, אפס טעויות כמעט. אחד. אחד. כל הכבוד יואב. קדימה, קדימה, ללחוץ, ללחוץ. הנה הוא עוקף את שניהם, כל הכבוד. לוקח בימין, עולה ברמפה. חזק חזק, נלחם מאוד. זורק הצידה, כל הכבוד, ועובר את הישורת. יופי של נהיגה. פימן אחרון, יצא לדרך. מספר 3, מקום 3, הרי סנדרו, בא לארבע, מי זה? ארבע, קרמון, המון. בובלי, טוב לך. אייל קרדו, הלאה, טוב לך. בוריס, טוב לך, יופי. מכונאים שם, יופי. להסתכל עליי, אתם הפוכים. הפוכים אתם, רגע. Here we go.
ארמון, עצור, עצור את הארמון, תן לו לנסוע. עצור, תן לו לנסוע, תודה. זהו. בוריס טסה למסלול, איזה נהיגה בוריס. בוריס במקום השני. נוהג מצוין. בארמון בשלישי, מטפס רק רק. כן, תודה. הראל, אתה... לא, איתו באותה קפה, באותה קפה. טוב, עדיין מרוצים פה בהם ורד, עכשיו אין מיין, נייטרו, זה המקצה האחרון, אני כבר סיימתי, בגי סיימתי, רגי סיימתי, היה ממש כיף, לא סיימתי במקומות הכי טובים, אבל סיימתי, בבגי, הגעתי בסוף האחרון, או אחד לפני האחרון, לא יודע עדיין, לא בדקתי את הדרגים באין מיין, אבל לפחות, אז לא... הגעתי לאין מיין, לא הייתי בבינלאום, כן, הייתי מספיק מהיר, טרגי, אני כנהג קשרתי לפי דעתי, לא לחצתי מספיק, באיזשהו שלב במקצה האחרון דווקא, שני המקצים הראשונים הייתי חמישי, אני חושב. תחבר אותם בזהירות. במקצה האחרון התנתק לי איזה חוט בסוללה, וירדתי, סידרתי מהר באמצע, אבל... זה קרמון, קרמון, לא לפניך. האוטו תפקד מצוין, פשוט. כיף לא נורמלי האוטו הזה. עוד מעט תהיה פה פודיומים, נצלם לכם גם את זה, את המקומות, ונראה מה המצב איתנו. תשע שניות. אונקאסט, בלאק, שיש, סאבסקרייב. סנדרו נוחת, מתקרב לקרמון.